איזה כיף של מרפסת, היום קניתי מתאם לצינור המים, זאת הנדנדה המדהימה, זה הכיסא שלי, ארצ'י, וקניתי לי גם רדיו טייפ וסידי, וכיף לשמוע פה, וזה שולחן שנפתח, ושם הגריל מתחבא, כיף, כיף, אני סידרתי לעצמי, אני לבד. סידרתי לי נקודת חשמל שיוצאת מהסלון לפה, ופה עשיתי מעביר, אני אוכל לשים הרבה דברים, ועוד מעט אני מביא מלמטה מהאוטו את פטריית החום. עשה על זה סרט בנפרד. שיהיה לכולם יום טוב, תראו, תראו איזה יופי. זה המעט של הצמחים, אבל שם אפשר לראות את כל השומרון. כן, אנחנו ביעל רום, יש למטה מרכז רום, ושם אפשר לראות עד רמת השרון. פשוט בגלל המבנה הפוטוגרפי, אז היה מוסתר. כיף לי, אני נהנה לעשות דברים לבד, אני נהנה מהחיים. מה צריך סך הכל בן אדם? אישה טובה ודירה מפנקת.